אקשן. אנחנו מתחילים תחרות בין שתי קבוצות. זה נקרא, שינה קום, תתגמן. איך מצא? פרה. אתם תבינו למה זה נקרא ככה, רק בסוף, אוקיי? תזרמו, תהנו, לא חייבים לרוץ. אפשר לעשות את זה בסבבה, רם. לא חייבים לרוץ. אפשר ללדת פה? במיוחד בשביל זה אתה אמור לרוץ כדי שהיא תאזן אותך. מנקי. אתם מחולקים לשתי קבוצות שונות. יש לכם מלווים, חמודים, אורי וגיא. אתם מתנהגים לפי הכללים, עושים מה שכתוב לכם, לא עושים שטויות, לא בוחרים למקומות שלא כדאי להיות שם. ומרגע שאנחנו מתחילים, עד שמסתיים המסלול, אתם תראו אותי בסוף. ועוד כמה פעמים. בתחנה הבאה. אתם אחרי כל משימה שתעשו, אתם תקבלו את מועצת השבט. מיקום למקום הבא, לא, אנחנו לא משחקים פה. למרות שמי שיעשה בעיות יש מצב. הלו. נו. דוידאי! סליחה, שוב? לא, פתח תקווה, נו. פתח תקווה, איפה זה? חפשו. יותר זרז, כל אחד יתפוס משהו, חבל. מיכאל, תתחיל פה. מיכאל וכפיר פה, אני ואלון פה, יאללה. אבנים החלל נפוצה זה אבנים בקליות. אז תרשום פה. לא צריך, אבנים בקליות. תחפש ההולנד אתה. אבנים בקליות, נו. לא, תרשום, גם זה יקל עלינו. אם אתה יודע עוד, תמשיך לרשום אותה. זה אבנים בקליות. מקצוע הקודם שלי של מורה. רותי עומד התואר באריאל. מבחן צבאי בקריית אונו. תמשיכו לחפש אבל, נו. מחפש אותה. מה החותמת? לא משנה, תחפש. הבן של רותי עכשיו דיברנו, זה איתי. בר מוח, מי זה בר מוח? שי, נכון? כן. עושה גוונים רם. אורי ואלון בגימטריה. אוי, איזה חדר? מה זה 163? בגימטריה 163. מה, אבל גימטריה של מה? איך זה יכול כל מיני סוגים. זה 163 כאילו? זה לא מוצא כלום! יואו, נו! כמה היה זמן. אולי היא לא הייתה בהולנד. חפש מה שכתבתי כבר, עזוב את העולם שם, אתה ניצן. המקום האחרון בו בכלל הייתה עזוב את זה, מה שכבר מצאנו! אוקיי. מה, אתה ישן עם העמידה? כל אחד ייקח משהו ויחפש את העוד הראשונה ויעשה מסביב, קדימה. אני לוקח את רם וישי. זה מה זה? טוב, בגימטריה נסע אחר כך. מעלה דומים מה לקחתי? לקחתי מעלה דומים. אבנים, קלויות. מעולה, קדימה. מה זה? תסמן לי. קח משהו אחר. כל אחד ייקח משהו. מה אתה לקחת? אתה מורה, אתה אריאל, אתה קריית אונו. אריאל. אתה אריאל, כן. אתה מורה. כן. אני מעלה דומים. אני חולה על המשחק הזה. אני מת מהמשחק הזה. אורי, הזבל! סתם בא להגיד את זה. קריית... יפה. לא, קריית כועס? לא, קריית אונו. בוא אני אעזור. זה לא חוכמה, כפיר יודע את כל הדברים האלה. יש להם שאלות אחרות. נו, מתי איפה גל שיחק? זה קריית אונו. מה זה החותמת? בר מוח, זה בר מוח, זה אישה. מי? כיסא גוונים זה אני. כיסא גוונים? רם. מספר החדר של רות ואלון. זה ניהול טכנולוגיה? איזה תואר לומד? כן, ניהול טכנולוגי. בשנה הבאה נטש אותנו אלון, הוא עבד בבזק? של הטלפונים. בבזק. כמו של היישוב אפרת זה פשוט בשנה הבאה. שמו הפרטי. לא, זה, איך קוראים לו? מונוסון. אפרים מונוסון. אוקיי. מספר החדר של רות ואלון בגימטריה. איזה חדר היה? איזה חדר? 165, ליד 165... 165 בי זה 164, 163. 163. כי 164 זה כבר. 163 בי בגימטריה, מה זה? נון סמך. סמך? מה? כסג? מה זה החותמת? טוטלוס. טוטלוס, זה החותמת שלנו במעבדה. אבל זה
משותף לגל ואלון. לאלון? שתיהם גברים, מה זה? יש מיליון דברים. מה, חסר? אבל דווקא לאלון ולגל. בצעירותו כפיר הדריך מה לדעתי להיות? בצופים הוא היה. לא, הוא הדריך בזה, נו. הוא היה בתפזורת, זה מסתדר עם יש צופים. לא, זה בני קשה. עקיבא. הוא אמר שהוא היה בדיוק בדרך דיברנו על זה, הוא היה שנה אחת. אומן אורח זה בהופעה של כפיר, נטפליקס. כפיר, אני יודע את זה. משותף לגל ואלון. טוב, אני צריכה לשפר. לא, אבל מה זה? טוב, את תתחילי פה, אנחנו נמשיך. חשוב מהם, אני לא כל אחד לחפש את זה, לא, סליחה. הנה מורה. מעולה. קריאת עונו. איפה? חבל הזמן, אתם ישנים מהמידה חברים. חבל הזמן, מורה. מונסון ומעלה אדומים. אריאל. הלאה, מה עוד? מונסון מעלה אדומים. מונסון, מעלה אדומים? מה זה פה איתי? אני אקח איתי. מונוסון. יאללה, מה קורה? מונוסון אני איפה? מחפש. מונוסון מעלה אדומים. אני אעשה את הגימטריה בינתיים. אמרת 160 וכמה? 163. אז 3 זה ג', 60 זה סמך, ו100 זה קוף. גסר. אני אחפש גסר. מה עם מונוסון? בוא אנחנו על הפנים. נו, זה שדידי הררי הולך אליו כל הזמן. אבל מה זה החותמת? מונוסון? מה זה החותמת? איפה החותמת? מה זה החותמת? אני? מונוסון עכשיו, נו. זה אין מונוסון. אין דבר כזה. אני אקח מה. תחפשו מעלה אדומים. מעלה אדומים. זה לא מעלה אדומים, סליחה, זה גוש עציון. אני הגעתי לפה, שחקתי שורה. זה גוש עציון, איזה מפגר. הנה גוש עציון, איזה מפגר אני. בסדר, לא קרה כלום, הלאה. איזה הם מפגר. סורטים מגדלת. אתה בהולנד? אתה בטוח בהולנד? הולנד. כן, נו. בטוח. הולנד. צרפת. הולנד, שאמרנו מהשי, עישנת משהו, מה זה, לקח. בדיוק צחקנו על הדברים האלה. אני אחפש אותם. בכיף. אני אחפש אותם, תחפשו את מונוסון, תחשבו על זה. בצעירותו כפיר הדריך במה? לדעתי מבני עקיבא. בצופים? אולי בצופים יכול להיות לא. לפי דעתי בצופים הדקים. אני גם חושב בצופים, יש מצב. כמה נראה לי כאילו שלוש למה? נראה לי בצופים. גם במזג וגם בטגירן, מה אתם רוצים? לא, איפה כשהוא עזב, איפה הוא עזב? משותף לגבי לענון, נו? זה חוק בשנה. סמנית. אמסטרדם. היא הייתה באמסטרדם. מה זה? תגידו ארץ, אוי, לא משנה. זהו, מה זה קדמי עכשיו? כן. תפס לי מונוסון! מה זה החותמת? הנה, אבוק החותמת. היי, זה אלון, חבר של גן, מה העניינים? יש לי שאלה, מה שמו הפרטי של הנווה שאתם גרים בו? זה נווה מונוסון או שיש לו שם אחר? נווה אפרים אבדאללה. תודה רבה. תודה ממה. נווה אפרים. לא יודע, נווה אפרים. שומע, בן דוד שלי נרשם לאיזשהו מכון כזה של גמילה. עכשיו אמרתי לו שאתה עשית את זה וזה הצליח לך. איזה מכון זה אתה היית? לא, נו, זה בן דוד שלי רוצה, נו, תעשה טובה. מכון אברהמסון. תעשה טובה, מכון אברהמסון, אני חושב. עכשיו זה נפל לי האסימון. לפחות תגידו תודה. לא, הוא לא אמר לי. עכשיו נזכרתי. אם אני לא טועה, אברהמסון. אם אני לא טועה. נכון, יש פרסום. הנה אברהמסון. אברהמסון. רק מונוסון. אין מונוסון. זה לא מונוסון. תגיד, יש לנו... אתה לא צריך לבדוק אותנו, נו באמת. ספור לי כמה יש. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. סיימנו. קומפלקס ששימש בעבר כבית הספר לבנים אליאנס. מצאו את המקום שם? בואי, נחפש בלכוד אליאנס, איפה אליאנס?
בוא נשאל אנשים. סיימנו כבר מזמן, יא גנוב! בוא נשאל מישהו. בוא נשאל. אולי זה פה? פעם היה פה אליאנס? לא, לא יכול להיות. לא, אליאנס החדש זה ברמת. אליאנס אפשר אותו. רגע, היא מתקשרת ל... יש לי בגוגל, נו. חפשי בגוגל. מותר כאילו להשתמש בטלפון? אנחנו היום בשנות 2000. תשאל אותם. לא, אני צריך מישהו מבוגר. צריך מישהו מבוגר. המבוגר הוא לא ידע? פה אנחנו לא נראה את זה, אבל נכון? לדעתי לא, כי זה בעבר שימש כבית ספר אליאנס. בית ספר לבנים דווקא, בנים. חפש אולי הם רשום ממש כאילו את ה... עכשיו זה מרכז לטיפול בנפגעי סמים? לא, תחפש איפה שרשום, אולי רשום באר משהו. לא, שיר באר? מזל בית רוקח. בתקופת מלחמת העצמאות שיש בית ספר אליאנס. הנה, יחיאלי. איפה אנחנו אבל? אנחנו פה. איפה? בהמרד. אנחנו בהמרד. אז יאללה, יאללה, יודעים איפה זה? שמה? לא. זה באזור הזה. אז יאללה. זה פה. פה, שמאלה וימינה. בוא, אני מקווה שזה... רוץ. יש אישה בהיריון איתנו. אז אני ארוץ. הנה, כפיר מתחיל לשאול. בוא. יש לך את הפעם שלך? לא, זה המקום. איפה הפעם? בואו נעבור מפה, אתם לא תצליחו לעבור מפה, אנשים בהיריון מפה. למה? זה יש פה עבר. עברתי בית כנסת לבנים, אליאנס. איפה זה תמצאו את אליאנס? המקום שבו... הולכים ברגל? רוצים פה, לא? עזוב, איפה זה? אנחנו נמצאים בעיר העתיקה בבית ספר אליאנס. איפה זה בית ספר אליאנס? אנחנו נמצאים עכשיו פה כנראה. רוצה שם שפע בית ספר אליאנס. זה המזלג. איך ירד לי אברמסון בשנייה? איפה אני גם? שימש בעבר כבית הספר לבנים אליאנס. שם בעיר, מה? בבקשה. ספר לבנות, כן, זה הכיוון. לא מגיע למבנה. ברגע שחציתי את הגשר, עוד איזה כמה 30 מטר ישר? יאללה, ביי, תנקס. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis... הנה, זה בטח המתחם הזה פה. זה המתחם הזה כאן. בוא נשאל. לא, יהיה כאן, זה כאן. נראה לי יותר שמה. תשאלו איפה בבית ספר אליאנס בשמה. לא, זה המתחם הזה. זה מתחם. במתחם נמצא חלום הזה? וזה כל זה המתחם. מה פתאום, זה ביוב ומפגר. בוא נשאל. מישהו תראו לו את הציור. לא, זה לא זה. שם, תראי. כן. נראה משהו. אולי פה בפנים. ניכנס פה. לסיבוב, לא? תפסיק בחב"ד, כפיר. תפסיק בחב"ד. תפסיק בחב"ד. אני אין מצב שאני חוזר אחרי. הייטק. אני המורה שלכם ואתם תרקדו, אז יאללה, בואו לא מחבר. הנה, מיכל מלמדת. את לומדת? אני מלמדת. שיסתכלו עד שיצאו להם המחר. רגליים אחורה קדימה, פה צד תימני. אחורה קדימה. הם מעתיקים. הם מעתיקים. זה לא משנה שהם נראו, זה לא משנה. לא, זה מעתיקים, עשו להם. קדימה, צד. לא, זה בא, תחזיר בחזרה. זה ככה בסיבוב.
זה היה יאללה, בואו נלך את ההתחלה. יאללה, בוא. קח את זה איתנו, קח את זה איתנו. בוא. מה הסיבוב? כן. בסדר, זה לא צריך להיות בדיוק אותו דבר. לא, פעמיים ככה. זה לא צריך להיות בדיוק אותו דבר. כן, 1, 2, 3. לא. ליבה? אוקיי, אז ככה. יאללה, בואי רותי. שופטת. תפיסה באוויר, צעד לאחור, 1, 2, 3, 1, 2, 3. עוד פעם, תפיסה באוויר, רגל לאחור. הנה, אנחנו התחלנו. לא, אבל השני. לא, אחר כך סיבוב וזה אותו דבר. לא, זה פעמיים חוזר ואז באוויר. לא, כן. עוד פעם. לא, אבל הפעם הם עושים... נכון, הפעם הם עושים... אבל פעם השלישית זה במקום שתי קפיצות יש את הסיבוב. פעם הם מחליטים רגליים? Elle était si jolie que je n'osais l'aimer. Elle était si jolie, je ne peux l'oublier. Elle était trop jolie quand le vent l'emmenait. Elle fuyait ravie et le vent me disait: elle est bien trop jolie, et toi je te connais. L'aimer toute une vie, tu ne pourras jamais. Oui, mais elle est partie, c'est bête mais c'est vrai. Elle était si jolie, je n'oublierai jamais. Aujourd'hui c'est l'automne et je pleure souvent. Aujourd'hui c'est l'automne, qu'il est loin le printemps. Dans le parc où frissonnent les feuilles au vent mauvais, sa robe tourbillonne, puis elle disparaît. יאללה, בואו. אם זה עכשיו, לא יודע. את הרמז הבת נמצאו בכניסה לביתו של מייסד שכונת נווה צדק. אוקיי, תפלצי זקנים. פלאפון. מייסד של שכונת נווה צדק. בואו נתחיל להתקדם החוצה, בואו. מה צריך להגיד? לרחוב שלו? יש פה סיור, יש פה מדריך. לבית שלו. מי אמר שפה? הנה יש שם מדריך. מה זרקת אותה? אתה רציני? יאללה. מה התחלנו? רגל ככה. קדימה. 1. 1, דילוג. 1, 2, 3. מה זה? מה, דפוקים זרקו את זה לא ישכחו משהו. איפה הבית של מקים נווה צדק? שמה! הרגע אמרתי לכם. זה איפה אני יודע. אבל יש כמה מקימים. זה היה הבית של שלוש. כי הוא שרט אותם כדי שיעבור. הנה יש פה. צלם אותי גבר. צלמות. אנחנו עכשיו הולכים לראות את הגשר שבנו לזה. C'est le vrai squelette ambulant. Si seulement malheureusement c'est un charme, un Lady Mercy won't be home.
of you is falling away. But lift your fires, the western wailing, build your muscles as your body decays. Yeah.